מטומטמת. היום יום הולדת. ברוכים הבאים לחוויה המיוחדת של... יש לנו אורח מיוחד? נשאיר ככה? נשמע חברים, איזה יום פרודוקטיבי עובר עליי היום. תלחץ כבר! סיימתי בבוקר לערוך סרטון לערוץ הראשי, ואז הלכתי לחדר כושר, עשיתי את האימון היומי שלי, הספקתי לחפוף, ועכשיו אני, כמו שאתם רואים, מתאפרת, ובא לי לצלם עכשיו סרטון לערוץ הראשי של מגיבה לדעות לא פופולריות, שביקשתי מכם לכתוב באינסטו שלי, מוזמנים לעקוב, וגם קמתי היום בבוקר במוד של... אתם יודעים, לצלם ולוג. היום בערב יהיה לנו חגיגות, כי לאורטליני, אחת הבסטיות שלי, אז יש לה יום הולדת. עשיתי מחליק על הפוני, אני לא יודעת מה אני חושבת על זה, אבל הסתכלו את הצד השני. זה פשוט לא מסתדר לי. ואני יודעת שיקח לי זמן עד שאני אלך לספר, אז אני הולכת לתקן את זה לעצמי. הבנתי מה הטעות שעשיתי כשגזרתי אותו. הופה. אני הולכת ליישר את זה. אופה. טוב, קיצרתי את זה. אופסי בופסי. די, די, אני לא נוגעת יותר בשיער. שמישהו ייקח ממני את המספריים. עכשיו זה לא שווה. לא, אני לא מאמינה. צד שני. למה אני כזאת מטומטמת? לא, אני לא יכולה. אני לא יכולה לעבוד עם יד שמאל, אוף. אופה לך! Thank you very much! זהו, אומייגאד, זה מדויק. זה נראה כמו זיפים. אם סידרתי את הפוני מוכנים לזה, טן, טנה, סתם נראה לכם. אני לא יודעת אם עשיתי את זה גרוע יותר או טוב יותר. וואי וואי וואי. אוי לא, מזעזע. פעם אני הייתי בוכה על דבר כזה. היום זה כזה, אוקיי, בסדר, זה יצמח, הכל טוב. וגם לא מעליב אותי שאנשים ברשת אומרים, אומייגאד, יצא לך מכוער. פעם הייתי נפגעת מדברים כאלה, היום זה לא אכפת לי. וואי, זה פיפי. זה נראה מזעזע. בקטנה, יאללה. נראה לי אני בתקופת המיכל מתחרפנת. מה את מצלמת איזה סרטון? מה, אתה לא שם לב? סרטון שאת מנקה את הבית? רגע, אתה לא שם לב לשינוי? מה, שוב הסתפרת? כן, ועשיתי זה יותר גרוע. האמת שכן, לא רציתי ישר... לפחות אתה כנת. את יכולה לעשות עכשיו שירים כאלה לטיק טוק, שאת נגן בגיטרה? אתה אומר שאני תל אביבית? כן. אני נראית תל אביבית. רק חסר לך קעקוע על הפנים. חה חה חה. זה לא מצחיק. כל ההתארגנות הזאת הייתה לחינם, כי בסוף אין לי כוח לצלם סרטון עכשיו. סרטון לערוץ הראשי זה כזה קצת יותר עבודה, אז אני אעשה קצת מטלות בית. נראה לי שאני אצלם סרטוני שורטס לערוץ הראשי. אני מעלה מלא שורטס כל יום, גם לערוץ הזה. לא דורש ממני יותר מדי עריכה. אין, אני מכורה למשחק הזה. מספק או לא מספק? לדעתי זה יהיה מספק, כי כמובן... הולכת ליום הולדת. אני מתרגשת. יאללה, תראה לי חצה. בטח חצה תמזעזע. זה מהמם. נכון, עם הפלאש. תקשיבי, זה נראה כמו התמונות האלה של המגנטים, נכון? לא, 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 רגע, רגע, רגע. בבלוג של מיכל, התמונות של המגנטים זוועה לא להשוות. דימה עושה לאורטל תמונות. קבלו את הלוק הנדיר של אורטל, וואו. שפרי לנו בנות כמה אתן. אנחנו לא מדברים על זה. לא סיפרת לבלוג שלך, בת כמה את בכלל? אני אמרתי, אני בת 26. אני כבר קשישה. ואני? אני מתכחשת. אני 29. את יודעת שגם לאחותי, יש לי אחות שקוראים לה יעל. לאחותי קוראים מיכל. באמת? לא נכון. די,
איזה קטע. ואגב, אחותי יעל, יש לה אחות תאומה, אז ראיתם מה זה? קורל, אורטל, אחיות תאומות. שלום, מאחורי הקלעים לבלוג שלך. קורל, אחות התאומה של אורטליני. איך במילואים? נהנית מכל רגע, שבוע הבא אני מתחילה במקום חדש. תתחדשי. מתרגשת מאוד. רגע, כמה ימי מילואים כבר עשית? 90 ו... יפה, יפה. אבל יהיה לי יותר. תעקפי אותי בסוף. יש מצב. האוכל הגיע. בוא נאמנה שלך, נראית אש על הגולש. חיינו. ממש קטן, אז אני מושג עליי. התאומות הכי יפות בעולם. רגע, החיות התאומות שלי עכשיו ייפגעו ממני. לא, מזל טוב להן מתי שיש להן יפות. נכון, וגם אתן הכי יפות בעולם. כל התאומות יפות בעולם. תראו איזה קינוח יפה הביאו להן. ובלונים לכל אחת. בוא נראה מי, איזה קינוח הזמנת. בהצלחה אם נסיים את זה. תראו, מצאתי חנות שקוראים לה פלסטלינה. The next day. OOTD, מה אנחנו לובשים היום? שפצים. איילס שם, הטיקטוק שם. מה, איפה? הגענו ליעד והקדמנו בחצי שעה. אנחנו עכשיו בדרך לאירוע של טיקטוק ישראל. מתרגשים מאוד שהזמינו אותנו. אירוני שאני מצלמת ולוג ליוטיוב ולא לטיקטוק. טן טה טן, וואי איזה מושקע. וואו, וואי זה נראה ממש טוב. מה זה, נודל? סלט? שתייה חופשית, שווה. מתעללים לי בשיער. לא מתעללים, עושים פה תיקונים. תראי איזה יופי. כן, זה יפה. פסטה, וואי זה נראה טוב. וואי שווה. נכנסים עכשיו, אנחנו מתחילים בהרצאה שלנו. תודה שבאתם, זה בעצם פעם ראשונה שאנחנו עושים את הדבר הזה. נדבר היום, זה על העתיד של התוכן בטיק טוק. צריך לבחור פריט, איזה פריט שבא לנו. וואו, מה זה, הגענו לחנות אופנה? רמי, מה בוחרות? נבחר מהקולב כאן. ניקח את זה, יאללה. לקחנו משהו מזעזע. הוא יוצר לוק, איזה מגניב. ממש כמו סרטון טיק טוק. כל קבוצה בחרה פריט. איזה מפחיד זה שגוזרים את זה עלייך. הלוק מתקדם מאוד יפה בינתיים. וואי, איזה יפה היא. זה נראה מהמם. יואו, סטייל. מלביש את נועה קירל. עכשיו כל אחד צריך לכתוב את החלום שלו. זה החלום שכתבתי. עכשיו יש כאן עץ משלות. צריך בעצם לתלות את החלום שלנו על העץ, וזה נשאר כאן במשך שנה שלמה. ונקווה שזה יתגשם, אמן, בעזרת השם. יש כאן מסיבת אוזניות. ברוכים הבאים לחוויה המיוחדת של פולו! שבו תגלו את היופי שבשוני באור, תנועה ומוזיקה. Why would anyone think they need to be born with? המשימה עכשיו זה לכתוב שירה. יש לנו אורח מיוחד? יאללה, דוד. מי שאוהב אותי כמועצל, אוהב אותך ככה גם בחזרה, אז בא לתת לכם פריסטייל של ראפ. באתי לפה להביא את המכה, אני יועצת של הדקה. לכל האנשים שנאבקים עכשיו, ואנשים שמנסים להגיד להם מי הם, שזה קצת כולנו עכשיו. אני רוצה להשאיר את זה באמת באמת עם כל הלב שלי. תפיצו אור. Look at me, I'm a beautiful creature.
הזה סיימנו את האירוע של הטיק טוק. וואו, השקיעו ממש. מה שכן, היה שם עמוס בטירוף. היו לי שם כל מיני רגעי כזה של חרדה חברתית, למרות שהייתם איתי, שזה, מה זה עזר לי? מיותר מדי אנשים, הרגשתי קצת חנק. חוץ מזה היה כיף. ועשיתי עכשיו פגישה שהלכה לי ממש טוב, והם היו איתי בפגישה, כאילו הם חיכו, אבל אמרתי להם, אתם יכולים לעזוב אותי. הם אמרו, לא, אנחנו נשארים איתך. The next day. קמתי בבוקר מוקדם, צילמתי קמפיין שיש בו גם הגרלה לשורטס לערוץ הזה. לכו לראות, אולי הוא עלה. הוולוג הזה קצת נגרר יום אחרי יום. אני לא יודעת אם אתם אוהבים שזה ככה. ואם אתם נהנים מהוולוגים שלי, לא משנה מה, ועדיין לא נרשמתם, אז תרשמו, זה בחינם. פרגנו בלייק, תגובה, תנו אהבה. סתם, אתם לא חייבים. אגב, מה שמזכיר לי שלא עשיתי לכם אנבוקסינג של המתנות שטיק טוק ישראל הביאו לנו. אני וניקיטה בסופר לא משתמשים בסקיות חד פעמיות, אלא בסקיות רב פעמיות. יענו, מבעד, כאלה. אז יהיה לנו מעולה לקניות. מזרן יוגה. זה ממותג בטיק טוק. המתנה השנייה, זאת כוס מיוחדת שאפשר לשתות בה שתייה חמה. כשמחזיקים אותה, אז לא מרגישים את החום. איזה מגניב. גם זה ממותג בטיק טוק. יש כאן שתיים. יא, איזה יופי. אז איך היוטיובריות בחול אומרות, Thank you very much, טיק טוק ישראל. לא, הן לא אומרות ישראל, אבל כאילו... פשוט הן אמרות טיק טוק. אני מבקשת להתעלם מהלוק שלי היום. תגידי לי שאת יוטיוברית מבלי להגיד לי. חולצה שנראית סבבה מלמעלה, ומכנסיים וקרוקס מלמטה. פה אנחנו לא שופטים אחד את השני. הכל טוב, זה מקום בטוח. אגב, למי שלא יודע, הוולוג הקודם, הראיתי לכם שקניתי את האייפון החדש, שזה אייפון 15 פרו. אז אם לא ראיתם את הוולוג אנבוקסינג, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. 11-11, מישהו חושב עליי, בטח ניקיטה. זאת התמונת שומר מסך שבחרתי, אני מאוהבת בה. אני לרוב לא מאלה ששמים כאילו תמונה שלהם בשומר מסך, וגם לא תמונה של הבן זוג, אבל ממש אהבתי את התמונה הזאת. והפוקוס כאן זה על ניקיטה, לא עליי. אני רוצה כזה, כשאני פותחת את הפלאפון, לראות אותו ולהגיד, יואו, במה זכיתי. וואי, מעניין אותי, תגיבו לי בתגובות למטה, איזה שומר מסך יש לכם בפלאפון. אני ליטרלי לא מרגישה את החום. סיימתי לערוך את הקמפיין, ועכשיו אני בהפסקת ארוחת צהריים, ואני רואה אהבה עיוורת. שאגב, זאת העונה הכי אהובה עליי, זאת עונה 6. ותקשיבו, היא כזאת טובה. ועכשיו אני רואה את הפרק האחרון, זה הפרק של האיחוד הזה, מה זה מעניין אותי? תגידו לי אם אתם גם רואים את זה. ניקיטה הולך עכשיו לעשות גלח, וכל השיער הזה הולך לרדת. כן. נשאיר ככה? בהתחלה הייתי קצת לחוץ, אבל אז נזכרתי בזה שפעם הייתי כל הזמן עושה שטויות. אז כזה מה, אני כאילו דקנתי? אין מצב, נעשה עוד שטויות. טוב, עכשיו אני אצטרך לטטל פה ככה או ככה, אז אני כבר יהיה פחות זהיר מאחורה. או שאולי כן תעזרי לי מאחורה. לא נוח. זה כואב? לא. וואה, כמה שער. אם זה כואב, תגיד לי. בסדר. בוא נשאיר אותך חינוך של במבה. יש לך מלא שיער על החולצה. כן. עכשיו אתה נראה טיפה יותר מבוגר. יאה, איזה חדיך. אני לא מזהה אותך ככה. כן. אתה נראה כמו ניקיטה עד שהיית בצבא ועשית קרחת. כן, רק עם לי זקן. נכון. הייתי. עכשיו זה מבגר אותך, בתקופה ההיא בצבא כשלא היה לך זקן, זה הצעיר אותך. היית נראה בן 16, עכשיו אתה נראה בן 29. אוקיי. אבל עם השיער אתה נראה פחות, אתה נראה 22. אורה. יפה לך? תודה. חתיכת.
זאת התזכורת היומית שלך, מתוקה שלי או מתוק שלי, להזיז את הישבן וללכת להתאמן. אני עכשיו מסיימת את היום שלי עם קצת להזיז את הגוף, אז יאללה, תזיזו איתי, ביי נשמות.